שלום לכולם, אני דרור אור, פסיכותרפיסט. היום אנחנו הולכים לדבר על השפעת סטרס על סרטן. כיצד הוא משופל בגוף שלנו, מהן השפעותיו, נראה מה מחקרים מובילים בתחום יכולים לספר לנו, ונבין את החשיבות הגדולה שיש לנו בלקיחת אחריות על גופנו ועל ניהול סטרס. אז מה זה סטרס? סטרס זו ההגדרה להפרשת הורמוני אדרנלין וקורטיזול בגוף דרך מערכת העצבים האוטונומית. כאשר יש חוויה של איום על החיים שלנו, המוח מפריש כימיקלים שמפעילים את בלוטת האדרנל. שם מופק האדרנלין והקורטיזול ומשוחררים אל הגוף ומפעילים את מערכת העצבים. הראייה והשמיעה הופכים חדים יותר, תהליך העיכול מופסק ומתרחשים עוד תהליכים שמטרתם לגרום לגוף להפיק את המיטב מעצמו ולצאת מכלל סכנה. אותו מנגנון הישרדותי עתיק יומין היה הכרחי לחיים שלנו בטבע, כאשר סכנות אפשריות היו אורבות לנו בכל פינה. אנחנו נמצאים בעידן שבו רמת המתחים גבוהה מאוד, והתדירות שאנו פוגשים סטרס דרך מצוקות נפשיות ופסיכולוגיות היא יומיומית. ככל שרמת הורמוני הסטרס ממשיכים להיות גבוהים בדם, הם משפיעים על איכות התאים שלנו ומאיצים את תהליך ההזדקנות, דבר שמשפיע גם על מראה העור שלנו. ובואו נעבור על מספר מחקרים מובילים בתחום. ב-1958, במכון לסרטן באונטריו שבקנדה, נבחנו השפעות סטרס ומתח נפשי על גידולים. המחקר בחן מחקרים רבים אחרים ומצא קשר ישיר בין לחץ נפשי להופעת הסרטן ולקצב הגדילה וההתפתחות שלו. המחקר הזה מקבל תוקף נוסף על ידי מחקר חדש שבוצע ב-2006 ומצא את אותן ממצאים שהורמוני הקורטיזול המופרשים לדם בעת סטרס מדכאים את המערכת החיסונית, וכך הגוף נהיה פגיע יותר לזיהומים ומחלות ומפעיל את התגובה הדלקתית של הגוף המקל על צמיחה והתפשטות של גידולים. בתפיסה הקולקטיבית מפגש עם סרטן מקושר למוות, דבר שמפעיל את מערכת ההישרדות שלנו. יש בשורות טובות אבל בכל זה. כל אחד יכול לבסט את רמת המתחים שלו וללמוד כיצד הוא יכול להוריד את רמות הסטרס הקיימות. קוראים לזה סטרס מנג'מנט, או בעברית ניהול מתחים. אנחנו יכולים לקחת אחריות על גופנו ועל חיינו. ככל שניקח אחריות על הגוף שלנו, נבצע תרגילים להרפאיה ונדאג לשמור על אורח חיים מאוזן, תזונתי, גופני, נפשי, נשפיע מאוד על תפקוד מערכת החיסון שלנו, וכך נתמוך בתהליך ההבראה. מחקר גוף נפש שבוצע באוניברסיטת אוהיו שבארצות הברית על ידי זוג החוקרים ג'ונה ורונלד גלייזר בחן את השפעת הרגשות על החלמה ואיחוי של פצעים. במחקר הם ביצעו פצעים מכוונים בגודל שווה לשתי קבוצות. קבוצה אחת קיבלה תמיכה להורדת מתח, והקבוצה השנייה נשארה ברמת מתח ללא תמיכה. התוצאות היו מדהימות. הפצע של הקבוצה עם רמת הסטרס הנמוכה הגליד והחלים בממוצע של 9 ימים קודם לעומת הקבוצה עם רמות הסטרס הגבוהות. ההחלמה שלנו תלויה במצב התודעה שאנו נמצאים בה, ובמיוחד רמות הסטרס. אז לסיכום, סטרס מגיע מחוויית איום על החיים, תחושת מצוקה נפשית או פסיכולוגית והדחקתם, ורגשות קשים ושליליים כמו כעס, טינה, עצבים. הסטרס משפיע על תהליכי הזדקנות של תאים, מחליש את המערכת החיסונית, תורם להתפתחות מחלות וביניהם התפתחות הסרטן, ומשפיע על הויטליות. ניהול מתחים ניתן לבצע דרך קבלת תמיכה על ידי טיפול, לימוד טכניקות להרפאיה, חיבור לגוף, פעילות ספורטיבית קלה, יציאה לטבע, פעילות יצירה, רכיבה על סוסים וכתיבה. הורדת סטרס תורמת במפגש עם סרטן על ידי חיזוק המערכת החיסונית, שיפור התוצאות והערכים של בדיקות הדם, עוזר לשמור על גישה נכונה וחיובית בזמן התמודדות עם סרטן, בסיס נהדר לכל התפתחות רגשי ונפשי, עוזר בתהליך ריפוי והחלמה, מעלה תחושת חיות וויטליות. אני דרור אור, פסיכותרפיסט, שמח מאוד להיות כאן בשבילכם. אז בואו, קחו אחריות ותחזיקו את המושכות של החיים שלכם בידיים ותבחרו מה הדרך שמתאימה לכם. העבודה עצמה מאוד מאוד דומה לפוקוסינג באמת של התבוננות פנימית לתוך הגוף. גם למצוא את המשאבים, גם למצוא את הטראומה או כל מיני זיכרונות ילדות שהם לאו דווקא נחווים כטראומה בגוף, אבל כן נשארו כזיכרון. ואיתם באמת עושים את העבודה, אנחנו מתחילים ליצור את הדיאלוג באמת. כאן באמת הגוף נפש נכנס. אז דרור, באמת,
אתה טוען, ובעצם כולנו יודעים, אבל אתה ככה שם על זה את החותמת, שלכל חוויה נפשית שאנחנו עוברים, יש השפעה גופנית, נכון. גופנית, אבל פיזית, מוחשית, שאפשר למדוד אותה. אפשר למדוד אותה בדיוק. ממש כל חוויה שהנפש שלנו חובה, הגוף שלנו מגיב מבחינה כימית, מבחינה ביולוגית.